אני יודעת שהיה לי הרבה זמן סרטונים כי לא היה לי כאילו לא היה לי זמן וכל העניינים האלה. אז היום אני הולכת להעלות לכם סתם בשעת המלחמה. שנייה. אז יש עכשיו מלחמה של ישראל נגד איראן, משהו כזה, וגם יש לנו גם את עזה וגם את 7 באוקטובר שהיה. אז היום אני עושה סתם ולוג כזה, כאילו סתם ולוג, יהיה גם, וגם אני מזכירה שיהיה גם ולוג ב-24/7, סתם ולוג אלעד פרק 1, וקצת כאילו תמידים באלעד, כזה מהבית עד אלעד וכל זה. עכשיו אני גם מדבר איתכם על זה שאני כבר לא הגעתי הרבה זמן, אני גם בתקופה האחרונה לא הולכת להיות הרבה זמן. כאילו יש פעם בה אני עושה סרטונים קצרים בשביל לעבוד קצת בסדר, אבל תעבוד היום את מה מוגן. סליחה על העצירה. אם במהלך היום יהיה אזעקות אז אני כאילו אקבל התראה בטלפון שלי. במקרה גם הסרטון הזה זה כאילו עולה לערוץ שלי, אבל לא דרך הטלפון שלי, כי אין לי ערוץ פה בטלפון. יש לי כאילו רק פה את הערוץ שלי בטלפון שלי. אני יוצא מדרך הטלפון לסבתא שלי, פשוט כי אין לי, כאילו אני לא יש לי פה בעיות. וטוב, אבל עכשיו אני גם הולכת להראות לכם קצת דברים, מה אני עושה בשעות האלה, מה קורה וכל זה. אז אני הולכת להעמיד את הטלפון במקום אני יכולה גם לצלם. אוקיי, מה הולך להיות יותר דברים בערוץ הזה? כאילו סתם לדבר על הכל קצר. אני גם אעלה פוסט על סרטון שהולך להיות ב-24/7. אני קצת לדבר דברים. بس بستعد تكون سوري. خلي قطة ماني אז ממש נוראים, גם זה ממש סגור קצת, כאילו מכיר אותי על דקה, אז כאילו סוגרים את זה. אני גם כאילו רוב נדבר היום את מקום במצב, כל במלחמות, אז אני אשמח לדעת מה קורה איתכם. כאילו אם אתם כאילו תכתבו, תגידו, אני גם אשאר לכם פה בעצם בעצם אני נוסעת ב-24/7 למלון חמישי שבת, כלומר שאני הולכת להיות שמה כן, איזה שבת אני בעיקרון. אני כן אעלה סרטון ראשון, שזה כאילו חלק א', ואני גם צריכה לדבר כי יהיה גם חלק ב', כאילו קצת שעמים אני רוצה להיות במשפחה, כאילו אני רוצה במשפחה, וגם אני גם הקלט לי יש לי חברה מאוד טובה שאני רוצה, אני צריכה ללכת לשם כי קבענו. וגם אני אצא לכם את התמונה של האייפון שאני קונה. אני קונה אייפון 13 או 14 או 10 11 פרו-מקס. כלומר שזה כזה אבל אני כן כבר חוזרת.
כן, צריך משנה את זה עם שוקולד. אני בעצם היה את הסרטונים כי אני לא בלימודים, לא איפה שאני גרה. אז בינתיים והחיים אם כן אני פשוט שתולים בעצם כן למה אני עשיתי לכם סרטונים עם עכשיו שכאילו יש עכשיו הרבה דקות יש לי פה משהו זה יסדר. יש לנו סבנה משהו לא מפחד כל הדברים האלה קוראים מאוד בעניין ש זמן עוד מלחמות קורות כאילו כל המלחמות האלה זה פשוט סוף. אני גם פשוט קטנה איזה פרקים נוראים ובעצם יש שום דבר אז כל הקוראים אז זה כאילו סרטון על המצב היום אני לא כזה וכאילו אומרים זה סיפור כמו שאמרתי מגלל הזכות זה שני פעמים אח שלי כמו שאתם המקלט ולכל שבוע לחדר רק מגלל שכאילו הפסקת אש זה כאילו הפסקת אש וכל המערכת האלה אני כבר אעלה פה פוסט למי שהיה לעבור ובזהו כל זה אז אני מסיימת טוב אומייגאד אז נתראה בסרטון הבא שזה יהיה כבר באילת נראה לי או שפשוט יהיה סרטון לפני שכאילו תהיו מעודכנים ואל תשכחו וכל זה. נתראה, ביי יוש.